הודעה, בגדים שנשארו מהזמן הקודם, לא יודע איפה הם, אפשר להביא לי, מכבס, מעביר לי השנייה, וכן כל מיני דברים וחפצים וציודים, וכולו וכולו, רווח כפול. הולך למסכנים, מנקה את הישיבה. לעילוי נשמת, חיים קרמן, תלמידינו, שעלה למרומים לפני 24 שנים, אברך, הלך בבוקר לתפילה, הרב ירסח אותו, הרב לא זמן רב. יש ארבע מדרגות במסירות נפש, בנהרגים. מדרגה א', אדם נהרג בזמי ימיו, על עוול בכפו, שודדים התנפלו עליו, הרגו אותו, לקחו את כספו. תשובה תחת המסופר על פי הגמרא, יבמות, שגם בזה יש כפרה. כי סך הכל הוא נחמסו ממנו הרבה שנות חיים. לכן גם אם הוא רשע, זה מכפר. היה מקרה כזה, ובחברה קדישא לא רצו לקבור אותו עם כולם, כי ארבע מיטות בית דין לא קיימות, אבל הקדוש ברוך הוא מקיים אותם. מי שחייב סקילה נופל מן הגג, מי שחייב חנג, נחנג, סעיף, ניתז ראשו על ידי המלכות וכן הלאה. אש נופל בשריפה. אז אם הוא מת, סימן הוא רשע, סימן שהוא רשע, אפשר לקבוע. ככה החליטו, החתם סופר לא היה. כשהוא הגיע אמר לו, לא, חס וחלילה, להפר. אם זה נהרג, זה מכפר. זה מיתתי כפרתי. שני, נהרג בגלל שהוא יהודי. לא שאלו אותו כלום, לא אמרו לו כלום, לא ביקשו כלום, הרגו אותו. אתה יהודי? כן, נאצים הרגו אותו. אז זה גם מסירות נפש להיות יהודי, אבל בשביל הנאצים לא אכפת להם, אם הוא מסכים שהוא יהודי, שמח שהוא יהודי, בוגד ביהדות, הוא נהרג יהודי. שלוש, נהרג כי הוא סירב לעבור על שפיכות דמים, עבודה זרה, כי הוא יריות, יריג ולעבור, וכן יש בשעת הגזירה, יש בפרסיה, בשעת הגזירה. סיכום, רמב"ם הלכות, יסודי התורה פרק ה', הוא לא רצה ונהרג. או, זה מדרגה. זה מזכיר. מעשה בזמן הרב אלכסנדר זיסקין אודורנקו, בעל ספר ראשית חוכמה, ספר מאוד מאוד חשוב, כדאי ללמוד אותו מראש עד סוף הרבה פעמים, שהחסידים אמרו שזה חסידות מלפני החסידות. סתם התנפלו על יהודי שלא עשה כלום, דנו אותו למוות. הלך הרב אל המלך, מלך פולניה, המלך פוניאטובסקי, אמר לו, לא עשה כלום. אמר, המלך הזה היה מלך ישר, אמר, אני יודע, אבל אין לי כוח נגד הכנסייה. יש לי רעיון, שיתנצר, ואז אסדר לו חנינה. הבין הרב, שאפעל עכשיו יופעל לחץ כבד על היהודי הזה, מסביב וגם מבפנים, להתנצר. הצליח להשתחל בבית החולים, בבית הסוהר על התא שלו, ואמר לו, אני מקנא בך. מחר אתה תיהרג על קידוש השם. הלוואי יכולתי להיות במקומך. אז זוכר מה שכתוב בתורה. אני נותן לפניכם היום
את החיים ואת המוות, ובחרת במוות. אז זה מדרגה יותר גבוהה. אבל כמובן, אם יש מקום שקופים על היהודים, צריך לברוח. אל תישאר פעם שם. ברח, נוץ. רמב״ם, יקרא את קידוש השם. או שאתה מתאסלם, או שהורגים אותך והילדים שלך בבית יתומות מוסלמי. ברח משם. לא, אני לא בורח מן הגלות. מביא הרמב״ם, הוא אומר, אני מחכה למשיח. מחכה למשיח. אף אחד לא ידע מתי המשיח יבוא. ונתם אתה אחראי. מדרגה רביעית, נכנס לסכנה. אבל אסור להיכנס לסכנה. בשביל ארץ ישראל, מותר. בשביל לגור, בשביל התיישבות, מותר. מצבה, מותר. זה המצווה היחידה שנכנסים בה לסכנה. איפה זה כתוב? אומר המנחת חינוך לא צריך להיות כתוב, נו באמת. מה אתה לא מבין? אתה לא מבין שמלחמה זה מסוכן? זה לא מלחמה בשחמט. אולי פעם כל המלחמות יהיו במחשבים. אז אנחנו נכבוש כל כדור הארץ. אנחנו כבר כובשים. המוסד הם כאלה גאונים במחשבים. אי אפשר לתאר, פעם אמר לי, אחד בוועדת חוץ וביטחון, לא, שאלתי אותו, באיראן, המפעלים שם, כל פעם יש תקלות, מפעלים הגרעיניים, אמרתי לו, נכון זה אנחנו? המתערב איתך מסטיק עגול, אמרתי לו. הוא אומר, אתה מבין, זה נושא חסוי, אי אפשר לדבר על זה. אבל יכניס ידו לכיס ונתן לי מסטיק עגול. אחד אמר לי, פעם הם עשו פעולה שם, באיראן. עשו, במחשב הכל. בפורים. הומור. בירה פריז. היה שם גם איש אחד. ערבי מאוד מסוכן. כמובן, שרחו דירה ממול, כל הזמן הסתכלו בזה, משקפת, יום אחד הוא יצא, נכנסו, היה לו, רוקנו את כל המחשב, היה לו איזה כזה קורסה, מדדו, צילמו, הזמינו קורסה דומה, כשהוא לא היה יחליף את הקורסאות, התיישב על הקורסה, לחץ על כפתור, פאף, התפוצץ עם הקורסה. למה דיברנו על כל זה? שכחתי. כן, צריך, צריך מסירות נפש. בצבא, בהתיישבות. התיישבות זה מסוכן. מול הדור המרכזי, שכחת איך זה נקרא, נחלת שיבה? פחדו לגור. מעבר לדור המרכזי. הלך אחד, גיבור, כולם פחדו. פה היה הרב זוננפלד, מלך המתנגדים לרב קוק, הקנאים. היה גר שם, בעלייה, מטה מחסה. לא. קודם היו מאורעות תרפ"ט. ערבים עלו על מאה שערים, גם מאה שערים, התיישבו שם בסכנה. וכשערבי עשה להם צרות, הם, איך אומרים לו, יישרו לו את הפרצוף במכות. איך אומרים, לתקן את הפרצוף, ליישר את הפרצוף. לא פחדו. אבל עלו לעשות פוגרומים, מאות ערבים. ובראשם אחד, עם חרב, צועק, איך אומרים? על יהוד, להרוג יהודי. איך אומרים? התבח על יהוד. הייתה שם עמדה של ההגנה, 20 חבר'ה. עברו על יד תחנת קמח,
יצאו שני חרדים. אחד שלף אקדח, הרג את ראש הכנופיה. השני יוצא מן הכיס רימון, זרק עליהם. התחילו לברוח. ואלה רוטפים אחריהם. הוא יורה והוא זורק רימונים. יותר ממה שהם הרגו, הם דרכו אחד על השני. מי שירה, זה הרב פישר. אביו של הרב שלמה פישר, נפטר לפני זמן קצר, והרב ישראל יעקב פישר, שהיה ראש העדה החרדית. הוא היה קלאי בצבא רומניה. כי כדי לשלוף אקדח ולעשות צריך להיות או קלאי, או סרט מזרח פרוע, מערב פרוע, או יסם וזה. לא פחדו. כמובן, בספר שלושה כרכים, על הרב זוננפלד וכולו, לא כתוב השם. אבל בספר שהתפס הרבה יותר מאוחר, שנקרא דור תהפוכות, יש השם שלו, הרב פישר. למחרת, הרב זוננפלד, ברית מילה במאה שערים, עבר דרך שער שכם. הערבים הסתכלו עליו. אם עיניהם היו אקדחים, הוא היה הופך למסננת. הלך לברית מילה, חזר מסביב שער יפו. אמרו לו, הרב, למה הרב הלך שם? זה מסוכן. הוא אמר, כיבוש. אז למה הרב חזר משם? זו הדרך שלי. הוא לא התכוון כיבוש במובן הציוני. הערה אנטי-ציוני חריף. אלא במובן של נוכחות. וגם עלייה לארץ. לפעמים מעוניות טבעו וכולו. שוט, שכחתי, מובד בפתחי תשובה, סימן ע"ה, אבן העזר, איש כופה את אשתו וזה. אדם אמר, אני עולה לארץ. משפחה, עולים לארץ. הבית דין אמר, אתם לא עולים לארץ. זה מסוכן, הנסיעה מסוכנת, אפשר לטבוע וכולו וכולו, ושודדים וזה. הוא לא יודע מה לעשות, שאל הרב גדול. אמר הרב גדול. קודם כל, והם אמרו לו, אתה רוצה? אתם רוצים, תעלו, את הילדים תשאירו בו. אסור לכם לסכן אחרים. אומר הרב שני דברים. א', זה לא מסוכן. זה סוחרים נוסעים. מה אתה שואל רבני יבשה? תשאל רבני ים, כמוני, שאני גר על יד הנמל. הוא שואל רבני יבשה. לא מבינים מה זה ים. אחר כך הוא אומר, הנסיעה לא מסוכנת, ומה שיש, איך אומרים בעברית? סיסיק, מחלת ים. זה המבוגרים. המיעיים, הילדים הם פחות מחלות ים. וכן, עלייה, גם אם יש סיכון, ספר הכוזרי בסוף. אני עולה לארץ, למה אתה עולה? מסוכן. א', זה לא מסוכן. הסוחרים נוסעים. ב', גם אם זה מסוכן. זה לא יותר מסוכן מאשר צבא. לכן, נכנסים לסכנה בשביל ישיבת הארץ, בשביל ליישב את הארץ, ובשביל ללכת לצבא. זה המצווה היחידה. כמובן, לא צריך להסתכן לשווא. אומרים לך, אל תלך ברחוב בשעה זו וזו, אלא עם ליווי, לך עם ליווי. זה לא קשור. גם חייל ביחידה סופר קרבית, הוא עולה הכי עם, לא יודע איך זה נקרא, מגן. עם כובע פלדה. כובע פלדה. לא מפחד מכלום. עוד מעט אתן לך סתירה, נראה אותה מפחד. צריך כובע פלדה. לא, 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 לא מסתכנים סתם. הטייס האמריקאי,
שהפיל את פצצת הגרעין על הירושימה, כותב ביומן שלו, בספר של אוטוביוגרפיה, ארזתי את המזוודה שלי, שמתי את האקדח במזוודה ואת המחסנית בתיק. אקדח זה מסוכן, ופצצה גרעינית זה לא מסוכן. זה תפקידו, הוא חייב. אבל זה הוא לא חייב להסתכן. לפעמים אקדח פולט כדור. אני לא יודע למה מרשים למי שלא אוהב הצבא ללכת עם אקדח. לא יודע, מוזר מאוד. מי שהיה בצבא, הוא, יש לו, זה בדמו. פעם ישב שם תלמיד, הרב רונסקי נתן דבר תורה. הוא קנה אקדח, מפרק, זה. אמרו לו, התלמידים שהם קצינים, תפסיק. מה זה, הם לא קצינים שלו, הם חברים בישיבה. פתאום, פאח! ירה בערך שלו. פאח! דם! התנפלו על המקום, שלושה תלמידים שהיו בעזרה הראשונה, קשרו לו, איך קוראים לזה, גומי, השלישי לא היה לו גומי, שלף תלית קטן, קשר. זה יותר ישיבש, אבל זה תלית קטן. הציל את חייו, שם דם זורם לחוב, לרוב, תוך זמן קצר אפשר למות, אבל בצבא כבר לא קיבלו אותו. בקיצור, מה שלא הכרחי, לא מסתכנים, אסור, צריך להיזהר. אז זה שלוש מדרגות, ארבע מדרגות. נהרג, שם, לא בצדק, רוצרים, תאונה, לא באשמתו. שתיים, כי הוא יהודי. שלוש, יריב על יבור. ארבע, נכנס לסכנה. אמרנו, אסור להיכנס לסכנה. חוץ ממצוות ארץ ישראל. צבא, נכנסים לסכנה. בן הבית נטע כרם, וזה פן ימות. למה ימות? זה מתים. אז הוא לא יצא למלחמת רשות. כותב גט לאשתו. אולי לא יחזור, אולי זה, לא זה. גט. יש אומרים גט על תנאי, יש אומרים גט ממש, בצבא של דוד. כי אולי ימות, אולי ישבו, אולי יודעים מה. בצהל, מלחמת השחרור, הרב גורן רצה לכתוב. אמרו לו, לא, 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 הרב, לא, לא, לא לכתוב. זה ישבור את המורל של האנשים. טוב, לא כותב. האבא של אשתי, ואימא של אשתי, הם היו בלונדון. מלחמת העולם השנייה. אמרה אמא שלה לאבא שלה, אתה מתגייס לצבא. כי באנגליה זה לא שירות חובה. מי שרוצה. זה על הנאצים, אתה מתגייס. הרב אברמסקי כתב לו גט. על כל צרה שלו תבוא. ברוך השם. לא הייתה צרה. חוץ מאשר פעם בספינה, הבריטים עצרו אותו, הוא מרגל, יש לו מכשיר שידור, הוא משדר לאויב. אמר, זה לא מכשיר שידור, זה תפילין. תפיל מה? תפילין. תפתח. הוא אמר, אני פותח, אני לא יודע לסגור. טוב, השתכנעו שהוא בחור טוב. אמרו לו, אבל עכשיו, אל תניח תפילין בזה. הנה, אמר הקצין, זה החדר הפרטי שלי, אני ארצפי נשאר. אם כן, זהו. אמנם, אמרנו אלף פעמים, שהסיכון פה הוא זהיר. אבל לא אמרנו שהוא לא קיים. בכל ארץ ישראל יש סיכון. גם אמריקה יש סיכון. פעם נסעתי ברכבת התחתית בניו יורק, ולמדתי. יהודי מסתכל עליי, אומר לי,
אתה מארץ ישראל? כן. הוא אומר לי, איך זה שם? שם זה טוב. השאלה איך זה פה? הוא אומר לי, אמרתי לו, צריך לעלות מפה לשם. הוא אומר לי, מסוכן שם. אמרתי לו, מסוכן. אני גר בגולן, כמה קילומטרים מהגבול, וחוזר הביתה, מחת בלילה, בניו יורק. אתה מעיז לצאת לרחוב אחרי 9? אני לא מעיז אחרי 6. ואתה אומר ששם מסוכן, או פה מסוכן. ישיבה אוניברסיטי, תחנת רכבת, בתחנת הרכבת יש עמדת משטרה. מסוכן. באמריקה. היה אחד ראש עיריית תל אביב, שכחתי את שמו, קראו לו בשם צ'יץ', צ'יץ', זה השם כזה, חיבה, גיבור גדול בצה"ל וזה. הוא מספר, היה כזה טקס, עמדתי, מתקרב אליי נער עם סכין, ואומר לי בשקט, תן לי את ה... לא יודע מה, את הארנק שלך. נתתי לו את הארנק. מה, אני אסתכן? והוא גיבור ישראל, גיבור גיבור, זה לא סיבה להסתכל. קיצור, אמריקה זה מסוכן. כל הגלות מסוכן. איך קוראים לזה? אוקראינה מסוכן. רוסיה מסוכן. אתם יודעים כמה פעמים שרפו את מוסקבה, אויבים? 5 פעמים. היו מלחמות נגד הרוסים, חיסלו שליש העם הרוסי. לכן הרוסים הם בפחד אטומי שהאיחוד האירופאי וברית נאטו השתלטו עליהם. ולאט לאט השתלטו, השתלטו, עד שפוטין אמר, זה לא יעזור. הם מפחדים פחד מוות הרוסים מהשתלטות ברית נאטו. אז אתה מצדיק שהם לוחמים? לא, אמרנו כבר. זה טריפה, זה נבלה, זה עורלה, זה כליים, יש עוד סוגים. גם שם, מה הם לא ספגו הרוסים? וגם איך קוראים לזה? מלחמת העולם השנייה. הגרמנים כבשו את רוסיה. הגרמנים עשו מצור על לנינגרד, לא זוכר כמה, כמה שנים. לא היה מה לאכול בלנינגרד. אנשים אכלו, נגמר האוכל, אכלו נייר. נייר במים, מקפלים, שמים בחוץ, קר, נעשה כמו קרח, זה צ'יפס. עכבר! או, זה היה, איך אומרים, דליקטס, עכבר. אלה שמתו, אכלו אותו. קניבליזם. היו מביאים מזון, משאיות, עוברות על הנהר הקפוא, הגרמנים מפגיזים. עכשיו אתה לא יודע איפה על הנהר הקפוא יש חור, איפה אין חור. הנהג היה עומד מחוץ לתא, על איזה כזה מדרך קטן, נוסע ככה, נופל בחור, קופץ. 3 מיליון אנשים בלנינגרד, 1,800 מיליון מתו מרעב. נותרו 1,200,000. הם מתו אחר כך, מחלות, זיבוכים. פעם דיברתי על זה, אחד אומר, אתה אומר לי, אני לא אומר לך כלום. אני הייתי בלנינגרד. אז ברוך השם, אתה חי, כי אני יהודי, זה מיוחד. מה הם לא חטפו, הרוסים? וגם נפוליאון כבש את רוסיה, וגם הגרמנים כבשו, והמונגולים, והטטרים, אני כבר לא זוכר מי. הם מפחדים שיכבשו. אז הוא עושה את כל הדברים האלה, פוטין. הרבה שם לא התעלמו מזה. אני לא מצדיק, אני מסביר. צריך להבין למה הוא עושה את זה.
הוא רשע, אבל מה הסברה של הרשע? טוב, נחזור לנו. מסוכן ברוסיה. פה ברוך השם טוב. אבל, איזה מעובדה הוא גר פה? תמיד היה הולך לתפילה עם החברותה שלו. שהיה גר שם. אותו יום לא זוכר. החברותה לא התעורר. איפה היה גר? בבית? בבית דנון? לא. בית הסלם. ואותו יום החברותה לא התעורר, הלך לבד. הערבים ערבו לו ימים על גבי ימים. שיהיה לבד. יודעים למה קוראים לבית הסלם בית הסלם? מתידן, גואל הבתים, טלפן לצלם. אמר, שלום אדוני, זה הצלם? לא, אני אלא הצלם, אני על רבי. יש לך בית למכור? כן. הוא לא מתבלבל מתי. הוא נעול לגואל בתים. איך קוראים לזה? מורעל לגואל בתים. מה, במקרה, אני מטלפן מישהו, עונה לי, לא, סליחה, לא. יש לך בית למכור? כן, זה בית הצלם. טוב. וכן, תהיה נפשו צורה בצרור החיים עם כל הצדיקים. אגב, ברוך השם, אלמנתו התחתנה. אחרי שהתחתנה, אמרתי לחברות שלה, תגידו לה שלא תלך להזכרה של חיים קרמן. זה ישבור את בעלה החדש. תגידו לה. זה גם תשובת החתם סופר, או לא זוכר מי, או רבי עקיבא אגר, משהו כזה. חזרו החברות, מה היא אמרה? היא חיכתה שאני אגיד לה את זה. נכון, אי אפשר לזה. בוכים שנה, בוכים שנתיים. שאלות ותשובות קשות ואכזריות. השם ירחם. עד כאן היום.